טוב, אנחנו מקליטים שיעור שנמחק, אז זה שיעור בלי זכושת משפט, אז זה אבן העזר, סימן י' ז', הלכות סיף למד ו' והכל נמחק, אז זה יהיה בקיצור, רק שיהיה רצף והלכות. עיר שהיא כפואה כרכוס וספינה מודחפת בים, היוצא לדון עריהם בחזקת חיים. זאת אומרת שאם יש עיר שהקיפו גויים ואפילו הרסו את העיר, או אפילו שמענו שספינה נדחפת בים, לא אומרים מסתם יש אום דינה שהבעל מת, אלא כולם בחזקת חיים. לפיכך הם מעידים על אחד מהלו שמת להצעיר את אשתו, זה לא מזכה עדות מספיק שהוא מת עד שהוא ראה אותו שהוא מת ממש. ואפילו מי שהוא בעיר וכבשה כרכוס וספינה שטבעה בים, אפילו אם אנחנו מדברים על אחד שהוא היה שם, ואפילו יוצא להירג, אין מעידים שאין בספק חיים, ונותנים להם חומרו מסיים וחומרו סחוי. אז נותנים להם את שני החומרוס, חומרס חיים וחומרס מתים. זאת אומרת שאשתו אסורה להתחתן, אבל מה זה הדוגמה לחומרוס מתים? נגיד ש... אחד קידש את האישה הזאת, אז ודאי שהוא אסור לה להתרתן איתה, אבל הוא גם יהיה אסור להתרתן עם אחותה, בגלל אומרים שאולי מת הבעל, ואז הקידושים תופסים של השני, אתה ירגת לחומרו, וגם הוא אסור לכל קרובוסיה של האישו, בגלל אולי הבעל הראשון מת, ואם אולי מת אז הקידושים תופסים, ואז הוא צריך לגרש אותה, והוא אסור להתרתן עם ביטוי של האישה שהוא קידש בסויפק ואת אחותה, בגלל כולם הם סויפק הרייס, נותן חומרו מסים וחומרו סחוי. גית סיף למד זין, בא עד אחד והעיד שמת בעלה. אז בא עד אחד והעיד שמת בעלה ויתורה להינשא על פי, זאת אומרת זה המקרה הקלאסי שיש עד אחד שמע שמת בעלה והתחתנה, לא התחתנה, התירו, היה פסק בייס דין שמותר להינשא, ואחר כך בא עד אחד והכחיש את הראשון ואומר לא מת. ואמר לא מת, הרי זה לא תצא מיתר הראשון. זאת אומרת, למה? בגלל שהפסק בדין על עד אחד הוא שווה כמו שתי עדים. עכשיו, השני שבא שאומר לא אמת זה כמו אחד נגד שתיים, אחד נגד שתיים זה סודר, אז הוא לא תצא מיתר, ואפילו לכתחילו הוא יכול להתחתן, היא יכולה להתחתן, הרי זה לא תצא מיתר ותנסה שעד אחד נאמן בעדות אישו כשני עדים בשער עדויוס, ואין דברוב של אחד במקום שתיים. זאת אומרת זה, אבל הכוח של העד שהוא שווה כמו שתיים זה רק בעד אחרי פסק בית דין. אחרי הפסק בית דין אז העד שווה כמו שתיים, אז אם העד אחד בא אחר כך ואומר לא מת, אז הוא שווה כמו, רק כמו אחד, אחד נגיד שתיים, זה לא שווה שום דבר. ואנחנו מאמינים אף לכתחילה להינושא על ידי העד הראשון. אומר הרמ"א, מי הוא? משום לזו שפתיים? לא תינשא. אז הרמ"א אומר משהו אחר לגמרי, אומר הטור, מביא הטור, שאפילו לפי הדין מותר להתחתן, אבל מכל מקום יש טוב למנוע להתחתן מתום לשון הרע. אז אנשים יגידו, איך התחתנה? סך הכל יש עד אחד שאומר שהיא אשת איש, ועד אחד אומר שהיא מותרת, איך היא יכולה לסמוך על זה וכו' וכו'. זאת אומרת, על פי דין ודאי יכולה להתחתן, אבל אומר הרמ"א שטוב לחוש נלז. עכשיו ממשיך המחבר, אבל אם בא שני קודם שיתורו, הרי זה לא תינושא. למה? בגלל פה זה אחד כדי גדר, זה הכחושו, ואם ניסה תצא, אז יש משהו פה מקצה לקצה. זאת אומרת, אם התחתנה, אם העד אחד בא וכבר פסקו בייס דין שהיא מותר להתחתן, אז אם העד השני בא, לא רק שהיא לא תצא, אבל אפילו לכתחילה מותר להתחתן מיתר הראשון, לא תצא, זאת אומרת שהיא יוכל להתחתן לכתחילה. אבל אם העד השני בא
לפני הפסק בייזין שמותר להתחתן, אז אחד כנגד אחד, ולא רק שוודאי אסור להתחתן לך תחילה, אלא שאפילו אם התחתנה כבר לפני הפסק בייזין, תצא מפני שהוא סובק דור הישה. ואם ניסית, אבל אומר מחבר, אבל אם ניסית לעת שעידלה והיא אומרת בריא לי שמת, הרי זה לא תצא. זה חידוש דין שכל הסיבה למה אומרים שהיא צריכה לצאת זה בגלל שזה סופק, וסופק דורייתא לחומרו, סופק אשת שיש לחומרו. אבל אם הבעל השני עם מי התחתנה הוא בדיוק העד שהוא העיד עליה שמת הראשון, אז העד אומר אצלי זה לא סופק, אצלי זה ודאי שהוא מת. אז אם אצלו זה ודאי שהוא מת, אז אין ספק. ואם האישה אומרת ברי לי, אני יודע 100% שמת, בגלל שאני מכיר את הבעל השני, הוא לא ישקר לי, אז לא תצא בדיעבד. ויש אומרים שתצא, זה מחלוקת. זאת אומרת שיש מחלוקת אם יש כזה היתר של חתיכה נפשי דהיתרה. פה זה לא חתיכה נפשי דהיסורי, אלא שחתיכה נפשי דהיתרה, הוא אומר אני יודע שהיא מותרת. ואם באו שניים ואמרו לא אמת, אף על פי שניסה תצא לדברי הכל, זה ודאי. זאת אומרת שאם התחתנה על פי עד אחד ועל פי פסק בייזדין, אבל מקום מקום אם שתי עדים קשירים באים אחר כך ואומרים שהוא לא עומד, אז זה שתיים נגד אחד שאפשר בשתיים, אז זה לא יותר טוב משתיים נגד שתיים, אז זה ודאי בסופק דור הישה והיא צריכה לצאת. זה אפילו ודאי אשת איש. אומר הרמור, ודווקא שהיא שותקת, אבל אם היא גם כן אומרת מת, אבל היא כתרי והתרי, אם העדים הם אנשים, אבל הבעל שנשא אינו נאמן על עצמו. אוקיי, פה יש החם, למדנו את זה עם התלמידים, מי שרוצה לעיין בזה, יש חם ארוך, ובית שמואל ארוך, יש פה סתירה קצת בין, לפני חמש דקות אמרנו שהוא נאמן על עצמו, עכשיו לא נאמן על עצמו, אין לנו זמן פה, חבל שזה נמחק, הסברנו את כל זה בשיעור, אבל מי שרוצה לעיין בזה, הוא יכול לבדוק, להסתכל בחם ובבית שמואל. או ממשה מחבר. במה דברים אמורים? כשהיה אחד שניסית על פיו כמו שניים שבאו והכחישו אותו, כגון שניסית על פי איש ובאו שניים ואמרו לא אמת, או שניסית על פי אישה או על פי עצמו ובאו בית נשים או שני פסולים של דבריהם ואמרו לא אמת, אבל עד כושר אומר מס ונשים רבות אומרים לא אמת, או פצולות אומרים לא אמת, הרי זה כמחצה על מחצה. אז פה יש מחלוקת גדולה בראשונים, בצד אחד ראש וראשי, ובצד שני רשב"א ורמב"ן, ומחלוקת בפשט ברמב"ם, אבל רוב הדוסקים אומרים שהרמב"ם הוא סובך כמו הרמב"ם והרשב"א. זאת אומרת ככה, מה קורה בזמן שיש עד אחד שבא ואמר שמת הבעל והבייזין התירה להינשא, ואחר כך באו לו עד אחד שאומר שמת, זה ודאי אמרנו שהיא מותרת להתחתן, ולא שעדים קשיים זה ודאי מותר, זה אסור להתחתן, ואפילו תצא אם התחתנה כבר, אלא מדובר ששתיים או שלוש נשים או שתי פסולים באים אחר כך. זאת אומרת, מה קורה בפסק בייזין שפסק בייזין מוסמך על עד כושר, ואחר כך באים שתי נשים ואומרים לא מת, אז הראש וראשי אומר שכמחצה על מחצה, מה הפשט בגמורה, שבאמת היא מותרת להינשא אפילו לכתחילה. למה? זה הפשט שהשני הוא לא שם שום דבר, הוא לא יכול לעקור, שתי אנשים לא יכול לעקור את הפסק בייזין על עד אחד. אבל לפי הרמב"ן והרשב"א, הפשט הוא שזה ממש חצי על חצי, אז אסור להתחתן לכתחילה, רק שאם התחתנה לא תצא. אז פה המחבר פסק כמו הרמב"ן, או כמו הפשט שלו ברמב"ן, שאסור להתחתן, זה הפשט כפרצה למחזר לכתחילה. אז אומר הרמה פה, הרמה פסק כמו כולה, כמו רשי והראש, ודווקא שבאו ביחד
קודם יתרה על פי בעדך על הראשון, אבל אם יתורה על פי עד כושר ואחר כך באו אפסולויס, לא תצא מיתרה הראשון. פה אומר כמו הטור הראש ורשי, הרמה פסק כמו הטור הראש ורשי, שאם כבר היה פסק בדים על ידי עד כושר ובאו אחר כך אפילו 1,000 נשים, מותר להתחתן לכתחילה. זאת אומרת, פה יש מחלוקת בין הרמה והמחבר. הרמה פה מקל. ואם ניסית, אומר המחבר לאחר, מעדים, לאחד מהדים, והיא אומרת, ברי לי שמת, הרי זה לא תצא. אומר המחבר, אבל אם ניסית לאחד מהעדים, כן? אז היא לא תצא. אומר הרמה, וכותים המסיח לפי תומו, דנים כשאר פסולים עדות, וכל שאינו מסיח לפי תומו אינו נאמן לא לעשור ולא להתיר. וגוי שהתיר את האיש מסיח לפי תומו, יש לו אותו דין כמו בסוטר. אם יש שתי גויים שאומרים מסיח לפי תומו במסלט, אז זה שווה נגד אחד פסול כמו שתיים פסול נגד אחד, שבפסולים כמו נראה בסעיף הבאים הולכים אחרי רוב דעות, הולכים לפי הרוב. כל טוב. אז זה היה שיעור קצר, בגלל שנמחק השיעור האמיתי, אבל עשינו את ה-summaries, הקיצור ממה שנאמר בשיעור. כל טוב.